נידה דף עין. נתחיל ב סמך תס עמוד בייס למטה. תונו רבונו, 12 דבורים שואלו אנשי אלכסנדריוס רבי ישוע בן חנניו, שואלו איש דברי חוכמו. דברי חוכמו אומר רשי הלוכו. שואלו איש דברי אגודו. שואלו איש דברי בורוס. בורוס אומר רשי אשטוס, והמרשו מסביר שזה היה עניינים של טבע, שהעניינים של טבע זה דבורים הניסטורים שבהם הרבו הטעויות, ואפילו הפילוסופים נבוכו בהם. אז ממילא זה נקרא דברי שטוס, אפשר להגיד בהם הרבה שטויות. ושאלו יש דברי דרך ארץ, והברייסה מפרטת ג' דברי חוכמו הראשון, הזה והזובו והנידו והאללץ והמצוירו שמייסו, שלמדנו שממשיכים לטמת ומוסום לגבי תום הסבל מסמו גם אחר מיסה עד נושא המתאמים במסו. אומר לו הם עד שאימו יקבוסו כמו התנא של משנתנו, ולא כמו רב לזר שאמר עד שאיבוק הקריסו. שאלה שנייה, בס משולחס מהי לקוי? מה זה בס משולחס? אדם ישראל רגיל שהיה נשוי עם אישה וגירש אותה, מותר לו להחזיר את אשתו, אבל אם היא הלכה וניסיס לאחר, אז גמר. לא יוכל בעל או ראשון אשור שילכו לא שוב לקחתו אחרי אשר הוא תמו, כי תועב הוא היא לפני אשר. אף על פי כן הלך הבעל הזה והחזיר את גרושו סוי שאסורה לו כי היא ניסיס לאחר, וילד ממנה בת. האם הבת הזאת מותרת לכהן או לא? בת משולחת שהחזיר אותה באיסור, מה הוא לכהן? מה הצדוד? מי אמרין את כל מחויבר? ומה אלמו לו לכהן גודל? שלמי היא אסורה? רק לכהן גודל. שאין איסור או שווה בכל, הוא לא, אין, זה לא איסור על כל האנשים. בכל אופן, אם נולד לבן או בת בנו פוגום, והבת שלך לא לו, זו המשולחת הזאת שאיסור או שווה בכל, כל אדם מישראל אסור לו להחזיר את גרושו אחרי שניסיס. אינו דין שבנו פוגום? אז נגיד כל וחוימר שהבת שלך לא לו. אוי דין, מה לאלמון או לכהן גודל שהיא עצמה מסחללס? כהן גודל שנושא אלמונה באיסור אם יהיה תחלו לו, ואסור לה לאכול תרומו, ואפילו אם הכהן גודל הזה ימות אסור לה להינשא לכהן עדות, אפילו שהיא לא גרושו, היא כבר נקראת חלולו. אבל המשולחת הזאת, אפילו שבעלה מחזיר אותה באיסור, היא לא חלולו. ונפקי מיני, אם היא בס כהן, אז היא תחזור לביסוביו ותאכל תרומו. באיזה מקום מובא, רש"י מביא שהסבור היא, לא דורשים את זה מפוסוק, כתוב בפוסוק, ושובו, ובסקו יקסי אלה ישזור אסוביו עם החללס. אז מה זה? מתי היא נהיית מחוללת? דווקא כשהיא ניסית למישהו שהוא זר לה, כמו ממזר או קל או כל שאר האיסורים. אבל אם ניסית לאדם שהוא לא זר לה, היא הייתה נשואה לו פעם מטר, היא לא מתחללת. אז כיוון שהיא לא מתחללת, גם הבת שלה לא חלו לו. אומר לו, אין. איך כתוב הפוסוק? היא תואב או היא? אז אנחנו דורשים את זה, היא תואב או. ואין מונה אותו אוהבים. זאת אומרת שהבת לא נהיית חלולו והיא מותרת לכהן. דין שלישי ואחרון. שני מצורעים שנסרבו כבנסיהם זה בו זה. שני מצורעים. מה הסדר של מצוירו? דבר ראשון הוא מביא שני ציפורים ועושים שם את כל הסדר של הדבורים ומחכה שבע יום מחוץ למחנה. ביום השמיני אז הוא מביא קורבנות, הוא מביא קורבנות איזה? חטוס, אוילו ואושון. עכשיו, שני מצורעים שהביאו את הקורבנות ביחד,
שנשאבו כבר נעשם זה וזה. עכשיו, אם אחד היה מת ככה ועוד לא הקריבו שום קורבן, מה הדין? לא מקריבים את כל הקורבנות, תראו עד שהסתואבו ומביאים קורבן חדש, כמו כל חטא שמי סובולו או שום שמי סובולו. אבל כאן, מה קרה? קורב קורבון שלך עוד מהם, הקריבו קורבון של מצויר אחד ולא מבורר של מי הקריבו, ומי סך עוד מהם, ואז מת אחד. אם הוא לא היה מת אז לא היה שום בעיה, היינו מקריבים את של השני ואומרים, זה, אם זה שלו אז זה שלו ואם זה שלו אז זה שלו. אבל עכשיו שאחד מת יש לנו בעיה גדולה, מה הוא יעשה? להקריב את הקורבן שנשאר אי אפשר, אולי זה הקורבנות של המת, אחת או שמי סיבור, לא, לא, גמרנו, אי אפשר להקריב אותה. ושהוא יביא, שחי יביא קורבן חדש מהבית, גם אי אפשר. למה לא? כי אולי כבר הקריבו את הקורבנות שלו. ואז מה, הוא יביא חטוס על סופק? אי אפשר להביא חטוס על סופק. כי או שזה חטוס או שזה חולין, אם זה חולין אסור להביא חולין באזור. ואם יגיד, אם זה לא חטוס, זה ישר מנדובו, יש בעיה עם המתנדומים, איפה ניתן את הדעת? אדם שחטוס נותנים למעלה ארבע מתונס, אדם ששלום נותנים למטה, מתחת לחוט הסיקרו, ונותנים שתי מתונס. אז מה נעשה? השני מטה יולו. ואולי נגיד, הוא לא יכול שלא יקריב, אז הוא תקוע, הוא לא יכול לאכול קודשים, אין לו כפור גמורו. או מה לא אין? כותב נחוסוב לאחרים, מפקיר את כל, נותן את כל החסב מתנה לאחרים. והרי עוני, יש לנו הלכה, מצוי רעני, מה מביא? חת עשו אויף, חת עשו אויף, הבוא על הסופק. בהמה אי אפשר להביא על הסופק. למה? מה תגיד? אם זה חטוס חטוס ואם לא, אתה שוחט חולין מאזור או אסור? אבל אוף, מה עושים לו? לא שוחטים אותו, מלקים אותו. ואז ממה נפשך? אוף של חולין שמלקו אותו זה סתם נבלה, זה לא נקרא אוף שחוט. אז לכן כך, מביאים חטוס האוהב ואומרים, אם זה חטוס חטוס ואם לא כלום, זה לא שחיטה חולין מאזור, ולא מעלים אותה על המזבח, רק נותנים את הדם, זה אין בעיה לתת על הסופק, וזורקים אחר כך את האוף. אז אם כן, יש לו פתרון, יכול להיות אני, ואז אבי חטוס אוהב אבוא על הסופק. שואלת המראה, מה פתרת? פתרת את החטוס, ואוהי כאושום, מה תעשה עם האושום? אושום אי אפשר להביא אוף. וגם אי אפשר להביא אושום על הסופק, לדעת חכומים. אומר שמואל כשקורב השומוי, כל מה שרבי שומר חננו כאן דיבר באופן כזה, שאת האושום כבר הקריבו. ורק חטוס הקריבו של אחד ואת של השני לא, אז יש פתרון שיהיה עוני. אומר רב שישס, רב שישס בא ועושה חשבון, הוא תמה, גברי רבי כשמו על עמק יום מלסה. הוא הולך להביא משנה. העיקרון הוא כזה, כמו שאמרנו מקודם, מצויר מביא בהתחלה שתי ציפורים, וביום השמיני מביא חטוס ואושום לכפור אוסוי, ואוי לו גם כן. יש לנו הלכה, מצויר אני מביא קורבנות של אני, מביא שתי עופות, אחד לחטוס אחד לאוי לו. עכשיו מה הדין אם הוא הביא קורבן אחד שהוא היה עשיר ואחר כך הוא נהיה אני, למשל הביא את החטוס ואחר כך רוצה להביא את אושום, הוא אני, את האוי לו הוא אני, או להפך, היה בהתחלה אני, בא להביא את החטוס, הוא נהיה עשיר גדול, מה עיקר הקורבן? אז נחלקו בזה תענועים במשנה מן הגויים, זה מובא בערכים לבקריסוס, כמו שנראה ככה. כמה? לפי מי שמואל מדבר? איקר רב יהודה דאמר אושום קובו, אם הוא הקריב את האושום כעשיר מביא את כל הקורבנות כעשיר, אם מביא את האושום כעני מביא את כל הקורבנות כעני. הקרבת האושום זה הקובע, לא משנה אם הוא ראשון, שני או שלישי. אז
איקר רבי דודו אומר אושם קובו וכבר נקובו לא אושם בעשירוס. אתה אומר שהוא הקריב את האושם כשהוא היה עשיר? לא אם הוציא מי שיחתוס בדלוס, אפילו אם אחר כך לכתוב את כל נחוסו ואחרים ויהיה אני, הוא יהיה חייב להביא חתוס כמו עשיר, כמה שהאושם קובע דתנן מצוי ראשי ויקוב אנוני ואשי אוי אושר ואני הכל לא ילך אחר חתוס דברי רב שימן ורב יהודה אומר הכל לא ילך אחר אושם רב לזה בן יעקב אומר הכל לא ילך אחר ציפוירים. רש"י מביא שכולם לומדים את הסברה שלהם מאותו פסוק. הגמרא בקריסס דורשת שכתוב אשר לא יתשיג יודוי בתורוסוי. מה זה תורוסוי? אז רב שמעון סובר תורוסוי זה הדבר המחפר, זה החטוס. רבי יהודה אומר תורוסוי זה הדבר שמכשיר אותו. האושם, למה הוא מכשיר אותו? כי את הדם של האושם נותנים על הבהונות, אז הוא נקרא מכשירוי. רב אליעזר בן יעקב אומר הדבר שמתחיל בכלל את כל הסיפור של התארה, שגורם לו תארה, שזה הציפורים. הכל פונים, אז זו השאלה ששואל רב שישס. אם אתה מדבר לרב יהודה, אז ברגע שהוא הביא שם כמו השיר, גמרנו, הוא לא יכול להביא עכשיו חטוס כמו אני. ויקרא רב שמעון דומה חטוס כובו. אם זה רב שמעון, אז יש בעיה אחרת. אתה לא צריך להגיד שהוא הקריב את הראשו. אף על גב דלו יקרב הראשו, לנסיעה אחר. כי יש לנו שיטס רב שמעון. דו שם אילה לילה רב שמעון דומה ליסי וליתנה. יביא אושם על תנאי. אפשר להביא אושם על תנאי. שמה? דתן יונה רב שמעון למחרת מביא השומוי ולוגו אימוי. השם מצויר צריך להביא לוג של שמן ומעמידו בשער מכל עכשיו עומדים המצוירויים ומתנה עליו ואומר אם מצורה הוא הרי השומוי ולוגו אימוי ואם לאו השם זה יהי שלמן דובו. גם את הדם של אושם וגם את הדם של שלומים נותנים באותו מקום שתמתו נויס למטה ואויסו יושם תורון שחיתו סוי בצופוין ותורון מתן באוי נויס שזה ההלכות של אושם ומצד שלמן דובו אז צריך סמיך יאו נסוך עם תנובה סחוזה ושויק ונאכל לזכרי כהונו רק ליום ולילה אחד ולא לשני ימים כמו אושם. אז אם כן ולא ילמדו לך חכמים לרב שמעון מפני שמיימי קודשים לבי ספסול. חכמים אומרים כל הדברים אתה מסדר בסדר אבל אולי באמת זה שלומים ושלום אפשר לכל יומיים ואתה מצמצם לו את האכילה ליום אחד אתה מביא קודשים לבי ספסול אתה גורם לשרוף נויסר אחרי יום ולילה. זה לא. לכן חכמים אומרים לא יביא עם אושם על תנאי. אז אם כן, אם שמואל דיבר לדעת רב שמעון, אז הוא לא צריך להגיד שקורא בשלום, אפשר להביא אושם על תנאי. ואם הוא דיבר לרב יהודה, אז אפילו שכבר הקריב את האושם, את האושם עדיין הוא חייב להביא חטוס כאושים. אומרת הגמרא, שמואל, סובו לא כרב שמעון אחד. בדין הזה שהחטוס קובעת, סובו כרב שמעון. אבל בדין הזה להביא אושם על תנאי, פה נגלה אחד. בזה סיימנו את השלושה דברי הלוכו. שלושה דברי הגודו, ששאלו אשר אלכסנדריה את רבי שועה בן חנניה. קוסו וחודו אימר, כי לא, איך פה איז ומו יסמס? שבורך הוא לא רוצה שהראש הוא ימות. וקוסו וחודו אימר, כי חופץ השם להמיסו? ענה להם רבי שועה בן חנניה, כאן בו יסים תשובו, כאן בשאינו יסים תשובו. אם הוא ישים תשובו, הקדוש ברוך הוא לא רוצה במיסוסו, רוצה שישלימו את התשובה. לא הולכים לעשות תשובה, לא עושים תשובה, הקדוש ברוך הוא רוצה במיסוסו. כל סובך עוד אומר, כי לא יישא פונים ולא ייקח שויכת. וכל סובך עוד אומר, יישא השם, פונו וילכו. מה שמה שהשם, הקדוש ברוך הוא נושא פנים? עונה הגמרא, כאן הם קודם גזר דין, כאן לאחר גזר דין. כל מה שהוא לא נויסי פונים זה לך גזר דין אבל קודם גזר דין הוא נויסי פונים. תוסת מביא גמרא בברוכס דף חוף שהגמרא שם מביאה שמלאכי השורש שאלו את הקדוש ברוך הוא את השאלה הזאת ריבונו של עולם
כתוב אשר לא יספונים, אז למה אתה לא יספונים לישראל? ושם כתוב שקדוש ברוך הוא אמר להם, איך אני לא אשא פנים לישראל? שאני אמרתי לברר ברכס המוזוין, רק ואוכלתו וסובתו, והם מדקדקים עד כביצו, אפילו מי שאוכל כזית כבר מברר ברכס המוזוין. אומר התוספות, שהאמת היא שהתירוץ כאן הוא התירוץ העיקרי. שכל יום גזר דין, הקדוש ברוך הוא לא יעשה פונים, ולך הגזר דין לא. רק לעקום, אפילו כל יום גזר דין הוא לא יעשה פונים. למה? כי הם, אין אצלם את העניין הזה, שמדקדקים עד כזית ועד כביצו. שאלה שלישית, כל סובך עוד לא אומר, כי בוחר השם בציון. וכל סובך עוד לא אומר, כי על אפי ועל חמוס יויס או ירזו יויס לי מן היום אשר בום יויס על היום הזה. זאת אומרת שהקדוש ברוך הוא כעס על ציון מיד שבנו אותה. עונה הגמרא, כאן קודם שלא עושה שלוים עזבא ספרוי. כאן לאחר שלא עושה שלוים עזבא ספרוי. למה שהוא אומר, שלפי התירות של הגמרא, מה הפירוש? למן היום אשר בום יויס לי מן היום אשר בום יויס או? אני כועס על ציון, למן היום אשר בנו לא את ציון, למן היום אשר בנו את רומי. כי כתוב שביום שנוסע שלוים אז בספרוי, יורד גברי ונועץ קונה בים, ולאט לאט מזה נהיה כרח גודל של רומי. אז אם כן, נמצא שכל הבניין של רומי זה היה בגלל כעס השם על שנוסע שלוים אז בספרוי. שלוי של דברי בורוס, אשתוי שלוי, שנהייתה למלח, מה הוא שתתאמה? האם יש לו תומס מס או לא? מסביר המרשו שהשאלה שלהם הייתה כזאת, האם שהקדוש ברוך הוא עשה אותה למלך, הכוונה היא שזה היה נדמה כמלך, אבל האמת היא שזה אשתו שלוית, או שנשתנה הטבע לגמרי. אומר לו הם, מס מתאמה ואין נציב מלך מתאמה, דורש המרשו, זאת אומרת נשתנה הטבע לגמרי. שאלה שנייה, בן שונמיס שהחייה אלישו, מה הוא שיתאמה? האם הוא חשוב כמו מת שהוא מתאמה? או שהוא כבר חי? אמר להם, מס מתאמה ואין חי מתאמה. מסביר המרשו לשיטו סוי, שהשאלה שלהם הייתה, כשנובי מחדש דבר, זה רק נראה או שנובי גם יש לו כוח לשנות את הטבע? אמר להם גם לנובי. שאלה שלישית, מייסים לא עושים לא בואי צריכים, אז זו השלישי ישבי או אין צריכים? אז המרשו לומד שמדובר כאן ככה, אנשים שהיו תמאים תומסמס ומתו, האם כשהם יקומו לתחיית המייסים, הם יצטרכו להתאר מהתומס מה שראה להם בחייהם? אבל עכשיו אחרונים לומדים כאן כפשוטו. האם מת שמת ויקום לתחיית המייסים, יהיה עליו את התומס מה שלו בעצמו, כי הרי הוא היה מת או לא? אומר לו, הם נקשיחו נחכם להם. וכשהם עזרת השם יקום לתחיית המייסים, אז נתעשה בדבר ונחפש מהדין. יקרה אמרה, לקשור במשה רבינו עם אוהב, לשאול אותו. שלוש עוד דברי דרך ארץ. מה יעשה עוד אומר יחקה? אומר לו, אין, ירבה וישיבה, יישב הרבה ללמוד, וימד מסחוירו. אמרו, הרבה עשו כן ולא יהיה להם, אלא יבקשו רחמי ממי שהחוכמה שלו, שנאמר, כי השם ייתן חוכמו, מפיו דעס וספונו. מה הדרושה? אז מסביר ככה, תונה רבחי אמוש למלך בוס עבודו, שאוסו סעודו לעבודו ומשגר לא יעבו ומה שלפונו. הוא עושה סעודה, הוא מחלק למי שהוא אוהב, לא לפי קריטריונים. אותו דבר, חוכמו הקדוש ברוך הוא נותן מפיו, הוא נותן. למי הוא נותן? למי שמבקש ממנו רחמים. אז אם אמרת שהכל תלוי ברחמים, אז מה קומש מלו? למה הוא אמר להם בהתחלה ירבה וישיבה וימעט בזכויו? ירבה לא ירבה יסגיה, לא יעזור אם תבקש רחמים אם אתה לא יושב מרבה וישיבה וימעט בזכויו. שאלה שנייה, מה יעשה עוד נביא סשו? אומר לו הם ייסו ואיתם באמונו, הגון לא גורס ירבה בזכויו, ייסו ואיתם באמונו, והכוונה ביישר. הבן יהוידע אומר באמונה, הכוונה באמונה שאפילו שמרוויח זה לא הוא, זה לא כל חיבה יצא מיודי. אומר לו ירבה עסוקים ולא יעילו, אלא יבקש רחמים ממישהו אישו שלו, שנאמר לי הכסף ולי הזאת. מה יקום השמו לו? למה אמרת איסו ואיתי מאמונו? לא ולא יעילו יסגי. שאלה שלישית, מה היה עשה אודום ויהיה לו יבונים סחורים?
או מה לא ימיסו אישו היגנס לו מצד ייחוס ויקד יש עצמו בשעש תשמיש בשעש תשמיש אומר רשי לשמש בצניוס או מואב אסיקים אלו יועילו אלו יבק ישרח ממשבונים שלו שנאמר הנה נחל עשה שם בונים סוחו פרי הבוטן מה יקום השמלון למה אמרת יקד יש עצמו בשעש תשמיש דאוב אלו יועילו יסג טוב כבר שכבר הבאנו את הפוסוק מה יסוחו פרי הבוטן אומר רב חנה ורבי חנינה מסחר שמשין עצמו מבטן כדי שתזריע אשתו התחילו לא יצא מהקודש ברוך הוא שחר פרי הבוטן עד כאן דף עין